ויטין דף חס. אנחנו מתחילים בשורה החמישית מלמעלה רב נחמן ברי צחוק אמר. הגמרא בעמוד הקודם הביאה סתירה בין הברייתות. ברייתה אחת אמרה שהמביא גט בספינה כמביא בארץ ישראל. ברייתה שנייה אמרה כמביא בחוץ לארץ. וההבנה עד עכשיו הייתה שיש מחלוקת האם כשספינה נמצאת בנהר בארץ ישראל יש בדין של ארץ ישראל לגבי מעשרות ולגבי שביעית והוא הדין לגבי גיטין, או לא, וראינו גם מחלוקת תנאים כזאת. רב נחמן מריצוק אומר או מהלך אחר, אומר לו, לא, אין קשר בין הלכות גיטין ללכות מעשרות ושביעית. בנהרות דארץ ישראל אלו פליגי, שכיוון שהספינה הזאת בתוך ארץ ישראל בוודאי יש לה דין של ארץ ישראל לגיטין, ולא צריך לומר בפוננכטה פוננכטה. אלא כי פליגי בים הגדול, בספינה שנמצאת בים. וזה נחלקו התנאים. מהו הגבול המערבי של ארץ ישראל? האם הים הוא כבר חוץ לארץ? שגם הים הוא חלק מארץ ישראל. נתניה איזה הוא ארץ ואיזה הוא על הארץ? אז אנחנו מדברים על טורי אמנון, זה נמצא בצד המערבי למעלה, בקצה הצפוני. אז כל ששופע ויורד מטורי אמנון ולפנים, יש לו דין של ארץ ישראל. מטורי אמנון ולחוץ, חוץ על הארץ הנסים שבים, כל מיני איים שנמצאים במים. שנמצאים בים. רואים אותם כאילו חוט מתוח עליהם מטורי אמנון, שזה הקצה הצפון-מערבי. עד נחל מצרים, שזה למטה, בקצה הדרום-מערבי. מנחות ולפנים ארץ ישראל, מנחות ולחוץ, חוץ על הארץ הספינה שנמצאת מנחות ולחוץ. יש לה שחוץ לארץ. רבי יהודה אומר, הוא בא ומרחיב מאוד. כל שכנגד ארץ ישראל, כל הים שנמצא מערבית ממול ארץ ישראל והלאה, הרי הוא כארץ ישראל, שנאמר הוא גבול ים. והיה לכם היום הגדול הוא גבול, זה יהיה לכם גבול ים. עכשיו, והנסים שבצדדים, רואים כאילו חוט מתוח עליהם מכפלוריה? ועד ים אוקיינוס. ומנחל מצרים, שזה בחלק הדרום-מערבי, ועד ים אוקיינוס, מלחות ולפנים. בתוך כל המרחב הזה, ארץ ישראל, מנחות ולחוץ, חוץ לארץ. טוב, אז רב יהודה יש לו ריבוי של גבול ים, שגם הים הוא חלק מארץ ישראל. ורבנן אי הוא גבול, מה יבדלה? נבה אליה נסים. אבל, שנמצאים בתוך הקו שבין טורי עמלון ונחל מצרים, לא יותר החוצה. ורב יהודה נסין לא צריך לקרוא זה פשוט, אז ודאי שהריבוי של הפסוק בא למרחב של הים הפתוח. <laughs> אמרנו במשנה, רב מאיר אומר, עכו כארץ ישראל לגיטין. באו מלא מרב חיה בר אבא. המוכר עבדו לסוריה. כמוכר בחוץ על הארץ דמי, שיש לנו כלל שמי שמוכר עבדו לחוץ לארץ כנסו אותו והוא יוצא לחירות, או לא. אמר לאות הנישואו. רב מאיר אומר, עכו כארץ ישראל לגיטין. ואנחנו מדייקים לגיטין אין. לעבדים לא, זאת אומרת לעבדים, אפילו עכו נחשבת חוץ לארץ, וכל שכן סוריה, דמראכה כתובה, שהיא נחשבת כחוץ לארץ גם לעניין עבדים. תאמר רבונו בשלושה דרכים שבתה סוריה לארץ ישראל ובשלושה לחוץ לארץ, סימן אב בר רק. הפרת טעמה כחוץ לארץ, שגזרו טומאה על ארץ העמים, אז גם על סוריה. והמוכר עבדון לסוריה כמוכר בחוץ לארץ, הוא מפסיד אותו מן המצוות. והמוכר... והמביא גט מסוריה כמביא מחוץ לארץ או בגלל שלא בקיאים שם לשמה או בגלל שאין שיירות מצויות ובשלושה לארץ ישראל חייבת במעשר ובשביעית כארץ ישראל הגמרא תבהר למה והרוצה להיכנס לבית לה ההרה נכנס יש לו אפשרות להיכנס בטהרה למרות שגזרו עליה עפר שלה טמא אבל אפשר להיכנס בטהרה כמו ארץ ישראל והכולל שדה בסוריה כקונה בפרברי ירושלים, במרכז ירושלים. ומיד הגמרא מבארת. חייבת במעשר ובשביעית, כי ארץ ישראל כסבה כיבוש יחיד, שמי כיבוש, כיבוש יחיד הכוונה, כיבוש שדוד המלך כבש את סוריה. אומר רש"י שלא היו כל ישראל ביחד כדרך שהיו בכיבוש יהושע. הוא כבשוה לצורך כל ישראל, קודם חלוקה, אבל דוד לא כבש אלא לצורכו. אז התנא שלנו סובר כיבוש יחיד, שמי כיבוש. והרוצה להיכנס לבית הרא נכנס, איך זה? והרי אמרת בתחילת הברית הפרת המה. עונה הגמרא, הוא יכול להיכנס בשידה, תיבה ומגדל. זה תמיה. הנכנס לארץ עמים בשידה, תיבה ומגדל, רבי היא מטמא. למה? כי רבי סבר למרות שהאוהל הזה הוא נייד, הוא אוהל זרוק. זאת אומרת, כיוון שהאוהל הזה הוא אוהל זרוק, לא שמי אוהל, נחל מטמא. רבי יוסי, ברבי יהודה מתאר כי הוא סובר אוהל זרוק, שמיואל. ואפילו רבי לא קום מטמא אליו בארץ העמים דגזרו על גושה וגם על אווירה. אבל סוריה, למרות שעל גושה גזרו, על אווירה לא גזרו. מי שייכנס בשידת תיבה ומגדל לארץ סוריה, לכול עלמי לא יישאר טוב. הדין הבא שאמרנו, והקונה שדה בסוריה כי קונה בפרברי ירושלים, למה הלכתם? מה זה אומר? אמר רב ששס לומר שכותבים עליו אונו, לא, אונו לא, זה את השטר מכירה ואפילו בשבת. אז הגמרא מתפלאת מה זה איסור דאורייתא בשבת סקדתא. מתרצת הגמרא כי אמר רובד, אומר לגוי ועושה. שיש לנו כלל שאמירה לעקום בשבת זה שבות. אז אוכנם אומר לעקום ועושה. ואף אגב זה אמירה לעקום שבות. משום מצוות ארץ ישראל, משום יישוב ארץ ישראל. לא גזו רבנן, מה זה יישוב ארץ ישראל? אומר רש"י גרש עובדי כוכבים ולישב ישראל שם. סוגיה הבאה, תנו רבנון, עבד שהביא גיטו, וכתוב בו, הוא מביא גט, הוא בעצמו השליח, ואומר, כתוב בו, עצמך ונכסיי כנועים לך. אז ביחס לעצמו זה כמו גיטי נשים, שעבד נאמן להיות השליח, להביא לעצמו את הגט. אבל לגבי ממונות, הוא לא נאמן. צריכים שני עדים, צריכים לקיים את החתימות. אז לכן, לגבי עצמו קנה, אבל נכסים לא קנה. אז אנחנו מפצלים, מה שכתוב בו עצמך הוא נכסי, לגבי עצמו הגט תקין, לגבי נכסי לא, עד שנקיים את זה בעדים. בעיה אלוהו, מה הדין כתוב כאן בניסוח כולל. כל נכסי קנויים לך מהו. האם גם פה נבוא ונפצל ונגיד פלגינן דיבורה שלגבי עצמו נקבל את השטר ולגבי נכסים לא או שלא נפצל. אז אביי הבין שלא נפצל. אמר אביי מתוך שקנה עצמו קנה נכסים. אמר לו רוב איך זה? מי שלמי עצמו לקנה מי לדעיו והגט אישה שהוא נאמן לגבי עצמו. אלא נכסים לא לקנה מי לדעיו והקיום שטרות דלמא צריכים שני עדים. אז לכן הדר אמר אביי מתוך שלא קנה נכסים גם לא קנה עצמו. זאת אומרת אביי סובר לא פלגין הדיבורים. אמר לו רובע בישלם הנכסים לא לקנה מידי אבי הקיום שתרוד דעלמא אלא עצמו לקנה מידי אבי הגטי שם לכן רובע חולק אלא אמר רובע אחד זה ואחד זה בין אם הוא אמר עצמך בין אם כתוב בשטר עצמך ונכוסי וזה מפוצל בין אם כתוב כל נכסי עצמו קנה נכסים לא קנה ובעצם רובע אומר פלגינן את דיבורו מה שכתוב כל נכסי לגבי העבד מקבלים את זה לגבי הנכסים לא אמר לו רב עדה בר מתנה לרוב וכמן, כמו שיטתו של רב שמעון, שהוא זה שאמר פלגינין דיבורה? דתנן במשנה לקמן, פה בגיטין למדנו ככה. הכותב כל נכסיו לעבדו. יצא בן חורי. למה? כי בעצם העבד הוא חלק מהנכסים. אז אם הוא כתב לו את כל הנכסים, הוא נתן לו מתנה גם את עצמו. זה ברור. שיער קרקע כלשהו. אפילו רש"י אומר קרקע לאו דווקא. אם הוא שייר משהו, לא יצא בן חורי. למה? מישלמה ברוישה, אז על חורי הוא רצה לתת לו מתנת הכל. אבל בספר כשהוא כבר מתחיל לשייר, אתה לא יודע מה הוא שייר. אולי בעצם כיוון שהוא משייר, אז אולי גם את העבד הוא שייר. אז למה הוא כתב לו כזה שטר? סתם רצה לעשות לו מצב רוח טוב. לחינוף אלי קאתי ולא לשחררי. לכן לא יצא בן חורי. זה תנא קמא. רב שמעון אומר, לעולם הוא בן חורין. כמה שאנחנו אומרים, מה שהוא גילה שהוא משייר הוא גילה, ומה שהוא לא גילה שהוא משייר, אז הוא לא גילה. ולכן העבד קנוי לעצמו עם שאר הנכסים. ח... עד שיאמר ניסוח מעורפל. שמה הוא אמר? כל נכסי נתונים לפלוני עבדי, חוץ מאחד מריבו שבהם. שאז אתה יכול להגיד מי זה האחד מריבו, זה העבד בעצמו, ואף על פי שאולי הוא שווה הרבה יותר מאחד מהריבו, אני אומר זה מה שהוא שווה בעיניו. ואמר רב יוסף בר מניומי, אמר רב נחמן, אף על פי... רגע, דבר ראשון רואים מכאן, שלדעת רב שמעון אומרים פלגינן דיבורי. כי מה הוא אמר? הוא אמר כל נכסי לעבדו. ואתה אומר שהוא לא קנה אלא את עצמו זאת אומרת במקרה שהוא לא אמר אחד מנכסיים אחד מאחד מריבו של בית אלא הוא אמר כל נכסיים נתונים לפלוני עבדי חוץ מקרקע בית קור. אז אם יש לאיש הזה 50 קרקעות של בית קור, העבד לא קנה שום קרקע, כי כל קרקע אני אומר אולי את זה הוא שיער, אולי את זה הוא שיער, אבל העבד את עצמו קנה. אז מה רואים? שלמרות שהוא אמר פה כל נכסיים, ביחס לעבד אתה לוקח את זה, אתה אומר שהוא משוחרר, ביחס לנכסים אתה אומר שלא. רואים שרב שמעון הוא התנא שסובר פלגינא דיבורא. אז אומר רב אדבר המתנא לרוב, מה אתה פירשת פה כמו, כמו רב שמעון? מה אתה פוסק? שפלגין לדיבור עקר רב שמעון הרי ואמר רב יוסף בר מניהו מאמר רב נחמן אף על פי שקילס רב יוסי את רב שמעון והוא שיבח אותו הלכה כרב מי ככה פסק רב נחמן דתניא כשנאמרו דברים לפני רב יוסי קרא עליו המקרא הזה שפתיים משק משיב דברים נכוחים אז שואל רב אדבר מטניה את רובד למה אתה פוסק כרב שמעון הרי רב נחמן לא פסק כמוהו שואלת הגמרא, או מי אמר רב נחמן, אחי, שאין הלכה כרב שמעון אלא כרב מיל? הרי ואמר רב יוסף באומן, מי הוא רב נחמן, שכיב מרע שכתב כל נכסיו לעבדו, לפני שהוא מת. ועמד, עברי, חוזר בנכסים, שכיב מרע שנתן מתנה, ועברי, אז אני אומר, כל המתנה בטלה. כיוון שהוא נתן את זה רק על דעת שהוא ימות, אבל אם הוא עברי, הוא לא רוצה לתת. חוזר בנכסים, ואינו חוזר בעבד. העבד נשאר בן חורין, למה? חוזר בנכסים, אתה תשכיב מראו, ואינו חוזר בעבד, שערי יצא עליו שם בן חורין. אז מה אתה רואה שרב נחמן בעצמו פה פוסק? שפלגינן דיבורה? אלא אמר רב אשי, בא רב אשי ומתרץ ואומר ככה, הטעמיינו טעמה. המקום שרב נחמן למעלה פסק כמו רב מאיר, זה לא בגלל שרב נחמן סובר שלא אומרים פלגינן דיבורה. באמת כן פלגינן דיבורה. כמו שרוב אומר וכמו שרב נחמן פסק אצל השכיב מרע. אז למה למעלה הוא פסק כרב כרבנו? היינו תמה משום דליו כרות גיתה הוא. בגיתי נשים כתוב וכתב לספר כריתות, שזה יהיה כרות לגמרי בין הבעל לבין האישה. ואנחנו לומדים גיטי עבדים, מגיטי נשים, שגם בעבד צריך להיות קרות גיטה. אז אני אומר, כיוון שהוא אמר פה שהוא משייר, אז כבר הגט הזה לא כרות. הוא לא כורת בינו לבינו. לכן אנחנו פה סינקראמע, שאני אומר, אולי הוא כבר גם שייר את העבד. אבל איפה שהוא לא שייר, כמו המקרה שלנו. שכיב מרע. שנתן את כל נכסיו, לא שיער כלום. פס. נשתחרר שעה אחת כל זמן שלא חזר. אז גמרנו יותר, העבד הזה לא יכול לחזור להיות עבד. כבר קידש אותו השם של בן חורין, וגם במקרה של רובד. העבד מביא גט שכתוב, כל נכסיי קנויים לך, אין פה שום שיעור בגט, הגט קורת לגמרי. אז אפשר בהחלט להגיד, פרגינן דיבור שלגבי העבד מאמינים. ומקבלים, ולגבי שטר הנכסים צריכים, כמו הכלל הידוע שצריכים שני עדים, פלגינן דיבורה, אבל כריתות יש. עד כאן דווחס.